היא נשמעת כמו דיון שמתעסק בהיסטוריה שלפני 3,300 שנה, ובאמת היא עוסקת בשאלות הכי מרכזיות בחיים שלנו, כאן ועכשיו. וזה הפלאיות של התורה, שזה, היא נוגעת בנקודות נצחיות. אולי התפאורה היא שונה, אבל התהליך הוא תהליך דומה. מה הוויכוח פה? יש פה כעת דיון בין משה לפרעה. כל הפרשה זה העניין שלה. משה, יש לו שליחות, יש לו דבר שהוא צריך להביא לעם ישראל, להביא לעולם. והוא צריך להתמודד עם שלוש מקומות למעשה. הוא מתמודד עם עם ישראל, עם נתן ואבירם, שאומרים לו למשה, תשמע, משה, אתה סיבכת אותנו עם פרעה, מאז בא, כן? יש לו התמודדות מול הקדוש ברוך הוא. אולי זה מול עצמו יותר נכון, כן? הוא התמודדות לא פשוטה. יש פה התמודדות לא פשוטה. למעשה, אומר למשה, משה לקדוש ברוך הוא, מאז באתי לפרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, ואצל לצאת את עמך. הקדוש ברוך הוא אמר לו, חבל על דאבדין, איפה אבות הקדושים? למה אתה לא כמו אבות הקדושים? למה אתה לא אומר שיש פה איזה תהליך שצריך לעבור אותו? וזה לא, אתה לא מסתכל נכון על המפה, לא ככה מתנהלים. זאת אומרת, זה אולי מול עצמו באמת, לא מול הקדוש ברוך הוא. כמובן יש את ההתמודדות מול פרעה, כן? שמול פרעה יש באמת פרעה, היינו אומרים בשפת היום-יום, מסובב את משה על האצבע הקטנה. לכל הפחות, ככה זה נראה בהתחלה. מבטיח, לא מקיים, הוא עוד פעם מבטיח, אתה לא מקיים. ואחר כך שהוא קולט שהוא קצת מסתבך, אז הוא אומר את המילים הכי יפות שיש. השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים. קנה את כל הקהל, תודה. אמר את המשפט הכי, הכי טוב. משפט של תשובה, משפט של סליחה. כן? אילאי הזמן לספור כמה פעמים הוא מרמה את משה. כמה פעמים, כמה מבטיח, לפעמים, יש לפעמים שהוא חוזר בתוך כדי משפט אחד, יש פה רגע חומש. יש את הסיפור יש מצב. בישיבה? בישיבה בדרך כלל, יש. אז אז יש פה בפשט בוא, ויאמר עליהם, ייחן השם ימכם, כאשר אפלח אתכם ואת אפיכם. רק ראו קראה נגד פניכם, אני כאילו דואג לכם, כאילו רחמנות עליכם ועל הילדים שלכם, אתם פוגעים בילדים שלכם. לא כן, לכו נא הגברים יעבדו את השם כי אותם מבקשים ויקרב שאתם את פני פרעה. ובמשפט אחד, צ'יק, ספליק כזה, כולם שואלים, רגע, מה קרה פה? איך הוא הצליח במשפט אחד, שמשה אמר לו, בנערינו ובזקננו נלך, בבנינו ובנותינו, ובצלנו ובקרנו, כי חג השם, ואומר, ייחן, בסדר, בנינו ובנותינו, בסדר, בצלנו ובקרנו, בסדר. השם ימכם, השם הולך איתכם, אתם בסדר גמור, כאשר אפלח אתכם ואת אפיכם, רק, זה לא טוב לכם, כאילו, תראו כי רעה נגד פניכם. בקיצור, זו דוגמה אולי הכי קלאסית להתנהלות הפרעונית, הפוליטיקאית, כן? פה זה פוליטיקה, סוג של מה שנקרא פוליטיקה שהוא מבטיח ולא מקיים, מבטיח ולא מקיים. ומול זה עומד משה.
וכאן השאלה היא איך משה מתנהל בשלושת המישורים שהזכרנו, נכון? אחד זה מול העם. שהעם... העם הוא... לא, בלי לקטרג, הוא... במצב לא פשוט. ואסור לומר לעם הזה שהוא חסר אמונה. זאת אומרת, משפט כזה שאמר אותו משה רבנו, שילם עליו מחיר יקר. אז מה כן מותר לומר? מה כן מותר לומר על העם הזה? איך מתמודדים עם העם הזה? ש70 זקניו נושרים בדרך מהבית של משה, של הבית של פרעה. התשובה היא להפיח בכל הזמן רוח חיים. אפילו לא לומר מילים מחלישות כמו אין לא יאמינו לי. זה נבואות שמגשימות את עצמם. המילים המחלישות, אנחנו עם חלש, אנחנו עם כופה, תראה את חילולי השבת, תראה את הלהט"בים, תראה פה, תראה שם. אלה מילים מחריבות. מחריבות. יש להם הגדרה הלכתית. זה נקרא לשון הרע. אבל זה לשון הרע מהסוג החמור שלו. למה? כי אם אני בא ואומר על פלוני, תקשיב, אני ראיתי, הוא לא קם בבוקר התפילה, או הוא נמנם בתפילה, או השם ירחם. בסדר, אמרת לאדם אחד, תגיד, מה טוב, מה, אמרתי אמת, אמת אמרתי. אני אתה אומר דבר כזה, הכלל ישראל, אתה מחזק את הכוחות המחלישים. אז ההתמודדות מול כלל ישראל היא לחזק את הכוחות החיוביים. זה לא אומר שאין רגעים של פיצוץ. יש. חטא העגל, אנחנו יודעים מה קרה, חטא המגלים, יודעים מה קרה, חטא קורח, יודעים מה קרה. אבל בגדול, כל הכיוון של משה, שעליו הוא נבחר, זה המסירות נפש למען עם ישראל. כאשר יישא המון את הענק, וזה הציווי שכתוב, ויצווהם אל בני ישראל, ציווה אותו להנהיג אותם בנחת. נכון? ויצווהם אל בני ישראל ואל פרעה מלך מצרים, ציווה עליהם להנהיגם בנחת ולסבול אותם. מה זה ולסבול אותם? גם אם זורקים עליך אחרי שלום על עגבנייה רקובה, לא נורא. כן? מול הקדוש ברוך הוא איך משה מתנהל? או יותר נכון מול עצמו. משה רבנו אומר, רבנו שלם תחליט, גאולה או לגאולה, אתם מכירים את הפירוש של רבי יוסף קארו. שלום שם מגיד. גם כן דבר שהוא נשמע כמו של פעם, והוא הדבר הכי רלוונטי לימינו. מסביר המגיד משרים לרבי יוסף קארו, מה הייתה שאלת משה? אמר לו, ריבונו של עולם, משהו פה לא ברור, ברור. יש גאולה או אין גאולה? הרב קוק צודק או הרבי מסתמר צודק? מי פה צודק? אמר ריבונו של עולם. למה הריאות על העם הזה, למה זה שלחתני? זאת אומרת, השאלה היא, למה נפשך? אם הרב קוק צודק ואנחנו בגאולה, אז למה? ישועה. ולמה? מפנים את גוש קטיף. ולמה? יש שם חיילי שבת. ועוד, למה ולמה ולמה? ואם אנחנו בגלות, אז למה אתה פולח אותי, יעשו אותי, שבתי צבי? תחליט, איפה אנחנו? זה שאל משה, כך מסביר את יוסף קארו, במילים שלי כמובן, כן? ומה התשובה של הקדוש ברוך הוא? התשובה שאנחנו רואים אותה כל הזמן. יש פה תהליך צמיחה, כן? והוא מסביר את זה במילים. מדבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם. אלוהים זה דין. שם הוויה
זה רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, יש מצבים שבהם פעם זה דין, פעם זה רחמים, אבל בסופו של דבר אנחנו בתהליך של צמיחה וגאולה. אתה תראה, אשר יעשה לפרעה, כי בית חזקה היא שלכם, ובית חזקה יגרשם מארצו. בסוף אני מפעיל את חזקה. בסוף אין לו אפשרות להתנגד. בית חזקה היא שלכם, בית חזקה יגרשם מארצו. בית חזקה הוא בסוף הוא בעצמו יגיד לכם תלכו. כן. אבל אני מעביר את זה בשני כוחות, דין ורחמים ביחד. זו התשובה לשאלה. רב קור קורא במסתמר. גאולה או גלות? איך שמעתי פעם מישהו אומר, אנחנו עכשיו נמצאים בחושך כפול ומכופל. למה חושך כפול ומכופל? חושך כפול אני מבין, למה מכופל? אז הוא אומר לי, אחד חושך כפול, שזה וזה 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 וזה. ומכופל, שאתה קורא לזה גאולה. אם אדם היה אומר, אני בחושך כפול, אז אני אנסה לצאת ממנו. אבל כשאדם נמצא בתוך החושך הכפול ואומר איזה אור, הוא לא מנסה לצאת ממנו. לכן זה חושך כפול המכופל. אמרתי לכם פעם שמי שקורא את השיחות של הרבי מחב"ד, זה מדהים, אני קראתי הרבה שיחות שלו. הוא גם פעם אמר את המילים האלה, שזה חושך, יש חושך גדול, אבל הלכתי וספרתי. לא ממש ספרתי, אבל באופן כללי ספרתי. הוא בערך 1,000 פעמים דיבר על האור שנמצא. רק צריך לפתוח את העיניים ולראות את האור. והנה האור פה, והנה האור פה, והנה האור פה, יותר מיציאת מצרים. יציאת יהודי רוסיה זה כמו יציאת מצרים, מלחמת המפרץ זה כמו למכה מצרים מבחוריהם. והסכם על פירוק הנשק הגרעיני שהיה בזמנו, הוא אומר, זה כמו חיתוך חרבותם לעתים, ורק צריך לפתוח את העיניים ולראות את זה. ואתם הרי ישראל פרנטיסו, שזה ממש, אין לך קץ מגולה מזה, אלה מילים שלו. כשפעם אחת, פעם אחת, 1,000 פעמים הוא דיבר על האור, ופעם אחת הוא דיבר על החושך. הוא אומר, מה אתם חושבים? שיש כזה אור גדול, מה זה? כוחות החושך יישבו בשקט? הם לא יישבו בשקט. הם מנסים לעצור את האור. אבל צריך, מי שרוצה לאחוז בדרכו של הרבי מחב"ד, צריך לאחוז גם בפרופורציה. בסדר? זאת אומרת, תכתוב 1,999 ספרים על האור, ספר אחד על החושך. ולא, אני אהפך. בכל מקרה, זה התקופה שבה האור והחושך משמשים בערבוביה, ומשה רבנו צריך לקבל חיזוק מהקדוש ברוך הוא. ומי האלוף לחזק בנקודה הזו שאור וחושך משמשים בערבוביה? זה האבות הקדושים. שאצלהם האור והחושך היה בערבוביה כזאת של... מה? אברהם אחד מעורבב ב 900,000 עובדי אלילים. נכון? זה היה היחס. הקדוש ברוך הוא אמר, או, בשבילו שווה לברוא עולם. שנאמר, אל תולדות השמיים והארץ ויברעם, אל תקרא ביברעם, אלא באברהם. שאברהם זה היה שווה בשביל לדבור שמיים וארץ. אגב, על אברהם נולד אחרי 20 דורות, שווה לחכות 20 דקות, דורות עד שיבוא אברהם, הכל בסדר. כן? למה? יש נקודת אור קטנה, תחזק אותה, הנקודת אור הקטנה הזאת בסוף תתעצם ותהיה נקודת אור גדולה. אז זה ההתמודדות השנייה, התמודדות של משה מול עצמו. כן? משה מול ה... נראה כמו מול הקדוש ברוך הוא, אבל זה באמת מול עצמו. יש תתנות מול פרעה. אני, במקום משה, אני יש לי פתיל יותר קצר. חייב לומר לכם,
אני הייתי מכסח אותו להתחלה. אני לא בנוי דברים האלה. כאילו, מה, אתה עושה צחוק? כן, כן, משה יוצא. אתם יודעים, הוא עשה ממנו צחוק מול הקדוש ברוך הוא. לא מולה, זה ממש לא נעים. למה? כי במכת צפרדע, כתוב ש... אומר משה לפרו, למתפאר, למתי העתיר לך, משה פרו מבטיח, והשלחה את העם והסבכו להשם, יוצא משה מעם פרו, ויצעק משה אל השם. אני שואל אתכם עכשיו שאלה ששאלתי את עצמי, התשובה היא ברורה, אבל אני שואל את השאלה בשביל שחדד. משה צעק בשביל הפוזה, הוא צעק באמת. שהוא צועק על השם. הוא צועק, רואה אם פרו מסתכל, אומר, הנה, אתה רואה, צעקתי, הבטחתי, צעקתי, הכל בסדר. או שהוא באמת, הוא צועק על השם ובוכה, ריבונו של עולם, רחמנות על המצרים המסכנים, יש להם צפרדים, קופצים להם בתוך הפיתות, רגשו, ריבונו של עולם, בוכה, נופל, צער. איך זה היה? איך זה היה? תנו תשובה, מה אתם? השני, סגור. נכון? הראשון, יעני פוזה. נעבור לשנה ממה, נעבור לפקה הבאה. משה באמת רצה לשלום המצרים, לא חיפש. באמת אתה אומר. לכאורה, אבל אני לא, קשה להאמין שזה... אז למה פה הוא מחוץ לארמון, ומקום אחר כתוב שאתה מחוץ לעיר. כן. פה כתוב רק בעצם השני. עוד שאלה. עכשיו השאלה היא, קודם כל השאלה האמיתית. הוא צעק על השם, הוא לא צעק. בגלל זה אומר שזה פוזה. פוזה? לא, אם זה להפך. הוא רוצה את זה פה כדי שאירו. אתה יוצא מחוץ לימה. לא, הפוך, היה לו כל כך מרוץ עכשיו. אז מה השם שומע לו? מה אם אתה עושה מצחוק, אתה עושה לי בקריצה? לא, כי השם היה ביחד עם השם, אותו סיפור. אז מה, הוא צועק בקריצה? או, אז על השני. לא נדבק לי. כתוב שהוא יצא מהעיר כמקום רד גילולים, אז הוא יצא לזבור. כן. אז פה יצא מפרו. נו, אז בגלל זה, זה מה שמוכיח, כמקום רד גילולים, לא מתפעלים, ובגלל זה... אז הוא לא צעק באמת. לא, הוא לא יכול, אסור להתפעל בבית עבוד הזר. כתוב שהוא קיבל דבר... אבל זה היה כל כך מחוס לזה, תתפעל גם שם. מה? מחוס לזה באמת, תתפעל גם שם. לא, הסברה, שלשאלה שאתם שואלים, אני מבין אותה. כאילו, אתם אומרים, זה הכל היה... הוא עמד בזווית הנכונה, כדי שכולם יראו, תראו שאני בוכה, הנה יש לי פה בצל. מה, ככה? ברור שלא, אני לא יודע, אני בטוח, לא, אני שאלתי, הייתי בטוח שהתשובה ברורה. הוא צעק על השם. והקדוש ברוך הוא שומע לו. היה שם כדבר משה. וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות, מן השדות. ואז, בטח בתפילה שלו, לפי הציור שלי, אולי אני טועה. לפי הציור שלי, משה מתפלל, אומר ריבונו של עולם, הוא הבטיח לי. הוא הבטיח לי ואמר לי, אני אשלחה את העם ויזבחו להשם. הנה, הוא חזר בתשובה. ואחרי המכת צפרדע, כתוב, ואכבד את ליבו ולשמע עליהם כאשר דיבר השם. מה השם אמר למשה? אמרתי לך? מה שלא אמר, לא אמרתי לך. מה נראה לכם? סתם לא אמר לו. אבל, וככה זה כל התהליך. פרעה מנסה לסובב את משה. אבל לפי דעתי, אחד ה... מעלות של משה רבנו, זה העובדה שהוא כל כך דבק בשליחות שלו, שגם ברגעים כאלה מורכבים, הוא לא מרים ידיים. גם ברגעים האלה שהם כל כך לא נעימים, זה לא פעם ראשונה. בסוף, משה רבנו אומר לפרעה, בסוף הפרשה, מכת ברד.
התירו לאדוני ורב מאות קולות אלוקים וברד והשלחה אתכם ואת הוסיפו לעמוד. ואומר משה, קצתי את העיר, אפרוס את כפיי אל השם, הקולות יחדלון והברד לא יהיה עוד. למען תדע כי לשם הארץ ואתה ועבדיך. ידעתי, כי תרם תראו את השם. אני יודע שאתם, אתה מבטיח ולא מקיים. אף על פי כן, ויצא משה מן פרעה את העיר, ויפרוס כפיו אל השם, ויחדלו הקולות והברד ומתן את הארץ. סתם שאלה, פרעה, כשפרעה הבטיח, הוא התכוון לשקר או הוא התכוון באמת? באמת, יעני, ברגע שהוא הבטיח, הוא התכוון לקיים. הוא גם בכה. יעני, בכה, משה, אחי, אני יודע, טעיתי, יאללה, אתם צדיק, אתם רבנים, יש פה ישיבה לבעלי תשובה וזה, אני אוריד את כל העגילים, אני אעשה מוכן. למה הוכחה שבאמת הוא דיבר באמת? כתוב שהשם מחביל את ליבו אחר כך. כתוב ש... וירא פרעה כי חדל המטר בברד והקולות, ויוסף לחתו, ויכבד ליבו הוא ועבדיו. ויחזק לב פרעה ולא שלח את בני ישראל, כאשר דיבר השם ביד משה. זאת אומרת, חיזוק הלב מגיע אחר כך. כשהוא מדבר עם משה, זה משחק על משחק. יש פסוק אומר, פעם שמעתי אותו בערב, זה לא הפשט על הפסוק, אבל כתוב. שבטך בתוך מרמה, במרמה מיינו דעת אותי. אז אומר הרב, לפעמים יש כאלה שיושבים בתוך מרמה, במרמה. כאילו, שבטך בתוך מרמה, במרמה. אדם כזה, מעורבב עם השקרים שלו, שגם מכונת אמת, לא תוציא ממנו את האמת. כי ברגע שהוא מדבר עם משה, הוא כל כך מאמין בשקר שלו. עכשיו זה ידוע שיש כאלה שמוכנת אמת לא עובדת עליהם. הם כל כך אלופים, שפשוט אתה לא... כשהוא מדבר, הוא מאמין בשקר שלך. הוא יודע בתוך תוכו שזה משחק. אבל כשהוא מדבר, הוא כמו שחקן בהצגה, שבוכה תוך כדי הזה וצועק וחווה את כל ה... חוויה שקרית, כן? טוב, פרעה, עסקנו די בפרעה, עכשיו נעסוק במשה. מה מחזיק את משה? מה מחזיק את משה בכל התהליך הזה? איך משה לא מתפרק מכל השלושת התמודדויות האלה? יש נפש החיים כותב ש לכל אורך הפרשה הזאת אנחנו כל הזמן עסוקים בשאלה של הכרת השם, כן? בשמות, מה שמו, יש שם יהיה, יהיה אשר יהיה, יש שם הוויה, יש שם זה שמי לעולם וזה חיי דור ודור, לדור דור. יש כל השמות, כן? כל הפרשה מתחילה משם אלוקים שרק מוזכר ולא מוזכר שם הוויה. כל הפרשיות שבין וישב לבין אמצע שמות, כולם מוזכים רק בשם אלוקים ולא בשם הוויה. חוץ מלישועתך קיוויתי השם. וכאן הגאולה בגילוי שם השם. וגם בתחילת וירא, אז הדיבור של הקדוש ברוך הוא למשה, הוא אומר לו, תראה את האבות ש... התגעתי להם בשם אל שדאי, בשמי השם לא נודעתי להם, עם כל הפירושים שבדבר. זאת אומרת, כל הפרשיות האלה עוסקות בגילוי שם השם. וזאת אומרת, אותו מציאות של גילוי שם השם, היא זאת שנותנת כוח למשה. איך אתה רואה את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות? באיזה מדרגה? אם זה במדרגת אלוקים, אז אין מציאות ליציאת מצרים. כן? ואם זה מדרגת הוויה, יש לזה מציאות. ואם זה מדרגת אשר יהיה, יש לזה מציאות וכו'. יש מדרגת אל שדאי, שם זה לא יכול לקרות.
מה ההבדל בין כל המדרגות האלה? לא, לא נביא עכשיו את שאר הכוונות, אבל פשט. אבל פשט, יש הרבה פסוקים בספר דברים שמשווים בין החוזק לבין האמונה בקדוש ברוך הוא. כמה שאתה יותר מכיר את השם, אתה יותר חזק. לא תירא מהם, כי השם אלוהיך עמך. כן? אם אדם ירא מהם, אז כאילו אדם אומר, חזק הוא ממנו, נכון? העובדה שאדם, מה נותן את הכוח האמיתי לעמוד מול פרעה? רמת האמונה, כן? זה מופיע בפרשת וילך, שם כתוב, ויקרא משה ליהושע ויאמר אליו, הנה כל ישראל חזק ואמץ, כי אתה תבוא את העם הזה אל הארץ שנשבע השם לאבותם לתת להם, ואתה תחיה אותם. במקביל לאמירה חזק ואמץ, הוא אומר לו, והשם הוא ההולך לפניך, הוא יהיה עמך, לא ירפך ולא יעזבך, לא תירא ולא תחת. זאת אומרת, ההיכרות שלך עם השם, היא נותנת לך את הכוח להיות חזק ואמץ. זאת המציאות. זאת אומרת, המציאות היא שדווקא הקשר שיש לבן אדם, הקדוש ברוך הוא נותן את הכוח. אותו דבר התורה אומרת בכל הפסוקים, בכל המקומות שיש תיאור של החוזק מול החולשה, כן? אז הדיבור הזה הוא הדיבור המרכזי. הדיבור הזה שאלה כמה אתה דבק בהשם. זו השאלה. למשל, בסוף פרשת דברים. וגם ואת יהושע ציוויתי ביתי לאמור, עיניך הראות כל אשר עשה השם אלוהיכם לשני המלכים האלה, כן יעשה השם לכל המקום אשר הטוב ירשם, לא תיראו. כי השם אלוהיכם הוא הנלחם לכם. זאת אומרת, ברגע שמשה אומר ליהושע, תשים לב שהקדוש ברוך הוא זה שנלחם בשני המלכים, סיחון ואוג, וכמו שהוא עשה להם, כך הוא יעשה לכל 31 המלכים של ארץ כנען, לכן לא תיראו. זאת אומרת, העוצמה נובעת מרמת ההיכרות שלך את השם. ולכן בכל הפרשיות האלה של משה רבנו, שהוא נאלץ לעמוד מול פרעה, בכל הפרשיות האלה אתה רואה את גילוי שם השם. באיזה רמת דבקות אתה נמצא בשם? אלא מאי? כבר אמרתם, ואמרתם בצדק. במקום שבו נמצא פרעה, יש הרבה גילולים. אז איך משה רבנו דבק בהשם בתוך ארמון פרעה? לא רק בתוך ארמון פרעה, בתוך מצרים. לא רק בתוך מצרים, בתוך כל הרמאויות האלה. בתוך כל המאבק מבית ומחוץ. איך משה דבק במדרגות הכי גבוהות, הכי גבוהות שיש, בתוך כל המציאות הזאת. ולהמחיש את זה עוד יותר, הזכרנו מקודם את השילוב, אז איך מתרחשת יציאת מצרים? שהקדוש ברוך הוא עצמו, הוא בעצמו עובר בתוך ארץ מצרים. כאילו, ריבונו של עולם, צניעות. איך אתה יכול? עיר מלאה גלולים. איך אתה... מה לשכינה? מה לכהן בבית הקברות? מה לקדוש ברוך הוא בממתת שער הטומאה?
אבל זה בדיוק שזה, זה הדרך ש, של משה רבנו. משה רבנו אומר, כדי לחייס את עם ישראל, אני נכנס לתוך הבוץ. נכנס לתוך הבוץ, מחלץ, מוציא. זאת המציאות. כך משה, וממש הלכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. אז מה שדיברנו היום, זה שלושת מישורי ההתמודדות של משה. עכשיו, אני רק רוצה איזו שאלה קטנה לסיום. כן? משה דבק בהשם, וכשהוא דבק בהשם, אז הוא לא סופר, הוא לא סופר את פרעה. פרעה בעיניו כעין. זה ברור שאגב צריך להבין, גם כשאתה אומר משה דבק בהשם, יש עליות וירידות, כן? גם משה הוא לא כל הזמן נמצא בקו ישיר של דבקות, פס ישר. יש, כמו כל, כן, זה החיים. אבל זה המציאות של משה, כן? יש, והוא במציאות הזאת, לפעמים הוא נמצא בתוך בית הגילולים, לפעמים וכו', ברחוב, בחוץ לעיר, אבל משה, בפנים, הוא תמיד דבק בהשם. איך? יש לאדם, לכל אדם, יש מודע, יש סף מודע, ויש תת מודע, ויש עוד כמה תתים בדרך. זאת אומרת, יש מודע, מה שאתה חושב עכשיו, יש מה ששמעת לפני שעה קלה, יושב לך ממש על סף המודע, כאילו זמין, כמונח בכיסטה, מה שנקרא. מונח בכיסטו, ויש... ויש דבר שצריך לחטט בזיכרון כדי למצוא אותו. יש דברים שעולים לפעמים, הייתה תמודה למודה, יש הרבה דברים שעכשיו אנחנו מדברים בכלל לא בראש לך. ואני אזכיר לך מה שהיה לך בגיל 5, תזכר. לא במודה, אבל הם קיימים בתת מודה. ויש תת מודה שאפילו מתחפש, לא זוכר מה היה. פתאום בום, זוכר, נכון? זאת אומרת, נמצא בתת מודה. שגם לשם יש גישה. ויש, לא נדבר על כל מיני רבנים עוד יותר פנימיים. כשאתה מדבר על משה, שמשה רבנו נמצא במודעות לקדוש ברוך הוא, זה מודעות, מודעות, לפעמים זה מוצף, לפעמים זה על סף הזיכרון, לפעמים זה במודע, לפעמים זה בתת מודע, לפעמים זה בתת מודע. כל מיני מדרגות, אבל זה לא תמיד זה באותו מקום. כמו שאתה לא תמיד בתפילה, לא תמיד בתורה, ולא... יש שמים שאתה קם על צד ימין, יש כאלה שאתה קם גם רגל ויד, גם יד על צד ימין. לא מדבר עליהם של צד שמאל, אין דבר כזה, לפעמים קורה. בסדר? עכשיו יש לי שאלה אחת שואל אתכם. איפה משה למד את כל הדברים האלה? מי היה המורה? כבשים. הכבשים היו המורים? הפרעה היה המורה? מי היה המורה? באיזה שנים? שמשה היה שולח קורות חיים להתקבל לעבודה. אז מה הוא היה כותב? יתרו. איך? יתרו. יתרו? לימד אותו? מאיפה הוא למד להכיר את השם? בורח מפרעה, עוצר אצל אבא שלו. זה ציור יפה, זה כתוב באיזה מקום? או שזה סברה? סברה. כאילו איך הוא קיים את המצוות בשנים האלה? יש הרי מדרש שאומר שהוא היה מלך כוש. אז בכלל, עוד יותר, השאלה רק מתעצמת. היה לי בעל אחד. אה? היה לי בעל אחד. היה לי בעל אחד. השאלה פה ברורה. מה אמר הרב? איפה הוא למד? את הדבקות הזאת, את השמות האלה. בסיס, נכון הקדוש ברוך הוא גילה לו, אבל... איפה אברהם?
אה, יש תירוץ עכשיו. סבתא קושייה, מה? לא, אני חדר מאוד שם, שם אמרנו, מתוך התבוננות שלו, הוא כאילו יותר. זאת אומרת, בשעה שהוא היה, וזה קרה כשהוא היה בתוך ארמון פרעה, כשהוא היה רואה כבשים, כשהוא היה במדיין. אמא שלו הייתה אומרת לו, משה, מה? גם בת פרעה לימדה אותו משהו. זה שהיא הולכת מול נגד אביה ומציבה לו. רואים בהתחלה שהוא... יש בו איזה מקום כזה של מורה ומציבות. אני מצד שאני, אתם יודעים, עדיין בו את הכוחות להוביל. הכוחות להוביל מהלך, אבל יש בו כמו... אבל הבסיס, אתם רואים שבבית פרעה הוא למד. אגב, גם אני חושב, זאת אומרת, לפי דעתי זה... מתוך בית פרעה, אם אדם הוא במקום הנכון, יש לו את ההזדמנות הכי טובה ללמוד. משם, כשאתה מסתכל משם, ואתה שומע, כשאתה רץ, משחק עם הצעצועים שלך, אתה שומע מה מתנהל בבית, ואתה שומע את השיקולים, אתה שומע איך העולם מתנהל. מהזווית של פרעה. אז כמו שחכמים האלה אמרו, מלכותא דארעא כן, מלכותא דרכיה. מתוך, זה לא מבשרי איך זה אלוקה, זה מבית מלכותי, איך זה מלכות של מעלה. כמובן שכל זה הוא בתהליך להתעצמות, אבל זה תהליך להתעצמות שבטח אמא שלו הייתה אומרת לו, שים לב חמודי, כן? אסתם הייתה שולחת לו פתקים, וזה, אני מניח שזה, אבל הצמיחה הפנימית, הגודל, זה קרה בבית פרעה, בבית יתרו, שזה גם אנשים גדולים, כן? אנשים גדולים אולי במקום השלילי, אבל מהם הוא קיבל את המבט הגדול, ואחר כך הוא הפך אותו למבט של... מבט של, של גאולה. אבל זה האמת שאלה מעניינת, איפה לומדים את כל הדברים האלה? זאת אומרת, התבוננות בחיים, דרך הצון גם מן הסתם, כבשים כמו שאמרת. אבל יש פה איזה תהליך של לימוד שהוא לומד אותו כל החיים. וכשהוא לומד כל החיים, אז אין לך אדם שאין לו מקום, אדם לא שעה, כן, איזו חכם הלמוד בכל אדם. זהו, ההשלכות שזה לימינו הן כל כך פשוטות, שאני לא צריך אפילו להרחיב בזה, כי באמת כולנו, שבחינת משה, מתמודדים מול שלושת הכוחות האלה, מול העם, אדם מול עצמו, כשהוא פונה לקדוש ברוך הוא, ומול כל המלכות, לא בהכרח היא מלכות קדושה, לפעמים מלכות שעושה דברים של רשעה, חצי רשעה. הגמרא יש הרי מחלוקת בין ריש לקיש לרבי יוחנן. כמה כבוד וכמה תקיפות היה למשה מול פרעה. מה מביאה דעת ריש לקיש שאומר, על הפסוק ויצא מעם פרעה בכור יעף, סתרו ויצא לו. זה סותר את מה שכתוב, ויצווה על פרעה מלך מצרים, ציווה לנהוג בו כבוד. מה אומר את זה מחלוקת? מה מקשה על ריש לקיש? איך אתה ריש לקיש אומר, סתרו, הרי אתה פירשת שביציבים על פרעה, שציבה לנהוגו בנחת. אומרת הגמרא, איפה? רבי יוחנן אמר סתרון, וריש לקיש אמר בנחת. הגמרא מקשה על רבי יוחנן, רבי יוחנן בעצמו
כתוב שהוא נהג קו, הוא מחזיק בדברי הרבי ינאי, שרבי ינאי אמר, כתוב, ירדו, אתה, ירדו כל עבדיך אלה אליי, ואילו נדע לו כה אמר לי. וזה רבי ינאי אומר. רבי יוחנן עצמו אומר, לומדים את זה מאחאב שרץ, מאליהו שרץ לפני אחאב. אז מצד אחד הוא אומר לו, אחר ישראל, מצד שני, הוא רץ לפניו. יש פה את ה... הייתי כאלה, הבן ישחי כותב, השם ישמול כותב, הרבה כותב. זה ברור שהיה בו גם וגם. גם כבוד, שכתוב, ירדו כל עבדיך אלה אליי, זאת אומרת, לא אמר לו, תרד אתה. למרות שבסוף הוא ירד. וגם, מה אתם חדל על הסתירה? הוא מטביע אותו בים בסוף, זה יותר, יותר מסתירה. כן? 10 מכות, זה הרבה יותר מסתירות רציניות יותר. כן? יש פה איזשהו... איך יוצרים גם כבוד וגם סתירות? למה? מדל שלו. מה? מדל שלו. הוא? מדל שלו. מי? משה, אז זה הבנתי, אז למה כבוד? רק סתירות. תרסח אותו וזהו. למה כבוד? למה משה מכבד את פרעה? שסתם תתקבל. זאת אומרת, אם הוא לא יכבד אותו, אז זה סתם זירת התאגרפות. בכלל, זה קשור גם לשאלות הראשונות, שכאילו הקדוש ברוך הוא יכול היה כמו לברוא את העולם במאמר אחד, יכול היה להתעצבן וגמרנו, להציע את עם ישראל בלי כל התאריך הזה. ויש איזה משהו שהקדוש ברוך הוא רוצה להצמיח מתוך, שבסוף פרעה עצמו ישלחם. כן. שזה צריך הרבה סבלנות. שפירושה גם להוביל את המציאות, לדחוף אותה קדימה, לא לשבור אותה. גם מכבד אותה, גם דוחף אותה, אבל דוחף אותה מתוכה, באופן שהוא נותן לה קיום, אבל מעורר אותה מתוכה להתקדם. זה קשור לשהסתירה תתקבל, שיהיה מישהו שבסוף צריך שפרעה עצמו יוציא משהו. כן. זה תהליך מאוד מורכב, זאת אומרת, אם אתם הולכים להיות משה, אז אתם צריכים כוח מצד אחד, לא לרסק אותו באגרוף. וגם סתירה, פעם אחת תוך 10 מכות, אני הייתי נותן יותר. אבל לא, הקדוש ברוך הוא ציווה את משה, ואהרון נהוג בו כבוד. ומצד שני, לא תישאר פרסה אחת בכל גבול מצרים. תקיפות שאין לה אפילו כלום, מה זה לא תישאר פרסה? גם אם אתה אומר, צאו כולכם ממצרים, עכשיו, זהב, כסף, הכל, אין, סמר, הכל. כבשה אחת יהיה למצרים, מה התשובה? לא. מה אתה, כבשה אחת, כן. יהיה רצון שכולנו יהיה בחינת משה, כן. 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 ויש כאלה שמקטרגים כאילו כלפי מעלה צועקים. כן, זה כמו שהיה עבוד כאילו מצליח לעמוד גם, כאילו לעבוד מול השם ממש, וגם אברהם. אותה שאלה על אברהם, טוב. גם על אברהם אותה שאלה. הנה חינמה. שאלה קשה. זה שאלה מאוד זהירה, הגמרא אומרת שצריך מאוד להיזהר עם זה, להיזהר מ... לא להטיח דברים כלפי מעלה. כאן כאילו... לעמוד מול השם? מול השם, ולא... וגם מול השם, הוא שואל את השם, הרי איך אתה השם עושה דבר כזה. זה אומרת שזה צריך זהירות עם זה. לא כל אחד יכול, לא כל אחד זה אברהם אבינו. לא כל אחד זה רב לוי יצחק ברדיצ'ב, לא כל אחד הוא בו. כשתהיה, נדבר. בינתיים, אדם בא בתחנונים. הוא יודע ש... אבל חטאנו, אדם יודע שאנחנו לא מושלמים. אין לנו בכלל פה להשיב ולא מצליח להרים ראש. זה המקום שלנו. יש מקום אחר. אנחנו יודעים שיש. אנחנו גם יודעים
אולי יש משהו שכן, אני לא. שיהיה לכם שנה טובה. יהיה בשורות טובות. שתזכו להמשיך את דרכו של משה רבנו. ללכת מעלה מעלה, להביא גאולה לעולם. אמן. אמן.